ואלה 60 שניות על ייצוא נשק ועד הביטחוני ישראלי. סתם, קצת יותר מ-60 שניות. הנשק הישראלי מגיע לרחבי העולם במספרים שהולכים וגדלים. הידעתם? ישראל היא יצואנית הנשק הגדולה בעולם, יחסית למספר תושביה. כך עולה מדוח מכון שטוקהולם לחקר השלום הבינלאומי. הרוכשות הגדולות של הנשק הישראלי הן הודו, וייטנאם ואזרבייג'אן. אז איזה סוגי נשק ישראל מייצאת? בין המוכרים יותר נמנים נשקים כמו אוזי, גליל, תבור ומערכות הגנה אוויריות, כמו טילי חץ, נונמם, מייל רוח ואפילו כיפת ברזל. מלבד הנשק החם, אנחנו חלוצים בתחום הסייבר. וכן, ניחשתם נכון. אנחנו משתפים גם את הידע הרחב שלנו בתחום. אך מערכות הנשק הישראליות הצליחו להגיע גם לכמה מקומות שאולי הפתיעו אתכם. צבא טורקיה מטיס מטוסים ללא טייס מתוצרת ישראלית. בסינגפור משתמשים בטילי נונמם, כחול לבן. בתאילנד יורים צרורות מרובי תבור. בקולומביה מרססים עם מקלע הנגב. חיל הים של צ'ילה מפגיז עם תותחים ישראלים. ואפילו ארצות הברית רכשה טילים חכמים בארצנו הקטנטונת. אז מה לדעתכם? יש לנו במה להתגאות? יכול להיות שכן. בכל זאת, אנחנו מרוויחים לא מעט כסף. דבר שהופך אותנו למעצמה כלכלית וביטחונית, וממקם אותנו בעשירייה הפותחת בעולם. על פי התלמוד, מותר למכור נשק למדינות שמשתמשות בו כדי להגן על היהודים. כנראה לקחנו את זה צעד אחד קדימה, וכעת גם מותר לנו למכור נשק למדינות שישראל נמצאת איתן בקשרי ידידות. אך האם זה מספיק מבחינה מוסרית? כנראה שלא כל כך. בפועל, הנשק הישראלי פעמים רבות מגיע לידיים הלא נכונות. אפריקה מתמלאת בנשק ישראלי. ולעיתים קרובות, הנשק עובר בערוצים לא חוקיים. למשל, לאוגנדה, שמאז 1970 נהרגו ביותר מחצי מיליון אזרחים. בדרום סודן נהרגו וממשיכים להיהרג מיליוני אנשים. ממערב, קונגו, מקום בו מתבצע רצח עם ואונס שיטתי של נשים. ממזרח, נמצאת קניה, מדינה מוכת טרור קטלני. וכן, לנשק הישראלי תרומה גדולה לכל המקרים שתיארנו כאן. האם מדינת ישראל אשמה מבחינת מוסרית? תחליטו אתם.